זה מה שכתוב במקום שהצדיק שואב משם את האמונה שלו, מאותה נקודה הרשע שואב את הכפירה הכי גדולה שלו. שאלה מה אתה רוצה מעצמך, מה אתה בוחר לעשות. אחים יקרים, אני מדבר מלב אוהב וכואב, ואני אתפלל לשם שהמבול הזה ייפסק. שהשנאת אחים תיפסק פה בארץ. שבמקום לשנוא את החרדים יתחילו להבין שהשם מבקש ממכם פשוט לרצות אותו. החרדי מפריע לי, הוא מזכיר לי את הקדוש ברוך הוא, אז בוא נמחק ונטשטש את העד, נעלים אותו ואז יהיה בסדר. זה מזכיר לי בדיוק את הטיפשות של אדם אחד שנסע ברכב, והדליקה לו נורה אדומה שהמנוע מתחמם. אז במקום שכחת לפתוח את המסתם מנוע או ללכת למוסך, הוא פתר את הבעיה בצורה מאוד יצירתית. ולמה הוא עשה? הוא פשוט ירד למטה, מתחת להגה, פתח את הפרגים של הפלסטיק שסוגר, והגיע למנורה, לחוט שמגיע למנורה, לאותה נורה שדולקת, שמראה לו שהמנוע התחמם, ניתק אותה, ואומר איזה יופי, עכשיו המנורה לא דולקת, עכשיו אפשר לנסוע. טיפש! מה עשית? מה, בגלל שחיבית את הנורה אז המנוע לא רותח? המנורה בסך הכל בא להגיד לך, אדוני. כדי אכל לטפל בזה, לפני שילך לך פה מנוע, יש רכבים שמנוע שם 30, 40, 50, 60 אלף שקל, יש כאן 100 אלף שקל, מרצדס, לא יודע מה. עצור. יש לך חור בדליפה במים, תטפל במערכת המים. תגרור את האוטו, בצווים שאסור גם לנסוע, תגרור את האוטו, החליפו לך רדיאטור. חסכת 50, 60, 70, 80, 90, 100 אלף שקל. לא, הוא ניתק את הוא, אתם מבינים? הוא מעלים את הוא חושב שאם הוא יעלים את את זה שמזהיר אותו, אז העזרה היא לא עזרה. אנחנו נעלים את החרדים, ואז כן, אז הקדוש ברוך הוא לא יוכל לעשות לנו כלום. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מכבד את המנורה האדומה? מה אתה עושה? יש מנורה אדומה שכל הזמן אומר, הלו, חרדים כל הזמן מזכירים שאלוקים, יש אלוקים, יש אלוקים. לא, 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 תכבה אותם. תפוצצו אותם. מה אתם עושים? בואו נתעשת. בואו נתרומם. בואו לא נהיה דור המבול שהופך להיות דור המבול. בואו לא נהיה מעבולים, בואו נהיה רחמים. בואו ננסה להבין את השפה שהשם מדבר איתה. שלח לנו נגיף, כדי שאנחנו כבר נפתח את העיניים. נרים עיניים למעלה. ונגיד, דבר רבו מעשיך, השם כולם בחוכמה עשית, השתבח שמך לעד. כל הטכנולוגיה לא יכולה להועיל לנגיף אחד קטן. כל העולם מושבת. כולם בפחד.